ערב טוב לכולם. כיף לראות אתכם פה. אני אהרון, שמי אהרון, אני עומד בראש בית הספר למוזיקה כאן בקריה אקדמית אונו בשנה וקצת האחרונות. יש לנו עוד הרבה סטודנטים למוזיקה שהצטרפו עוד מעט, הם עדיין בקורסים. אז קודם כל אני שמח מאוד על קיום הכנס הזה בכלל. יש לנו פה הרבה מאוד פעילויות בבית הספר, ואני ממש מזמין אתכם, את מי שלא מכיר מספיק את הבית ספר למוזיקה, פשוט לעקוב אחרינו בכל הרשתות, On a Music, תחפשו, יש פסטיבלים, כיתות אומן, מופעים. רק עכשיו יהיו פה בינואר 10 מופעים על הבמה הזאת, כל מי שרוצה יכול לבוא להגיע, פשוט לצפות. אז זה ממש הרבה פעילות יפה. אני גם... אם אנחנו בשיווק, אני אמכור לכם עוד משהו קטן, סדרת קונצרטים חדשה שאנחנו השקנו בקריה האקדמית אונו, שהיא בשיתוף הסימפונית הישראלית ראשון לציון, והיכל התרבות סביון, שזה ממש קורס של 6 קונצרטים והרצאות, שאני מוביל אותו ומנצח, וזה נרשם כקורס עם נקודות זכות, וזה משהו נהדר, ויש כבר 60 סטודנטים מהמשפטים שרשומים ועוד אחרים, אז אתם בהחלט מוזמנים לבוא ולהצטרף. והכי חשוב, זה פותח צוהר לפשוט הרבה מאוד סגנונות מוזיקליים נורא יפים ומיוחדים. כמוזיקאי, אני חייב להגיד שכנס כזה הוא כמעט must, כי כמי שמתעסק בכתיבה, יצירה, עובד עם אמנים, חייב כמוזיקאי להכיר את הצד השיווקי, אין לך זכות קיום בלי זה היום. וגם הצד השני, גם העבודה עם אנשים שמתעסקים בשיווק, אני חושב שגם הם צריכים להבין על הצד של המוזיקה, כי מוזיקה נמצאת בכל פינה היום, ממש, ומשתמשים בה ככלי, ואני חושב שעל הדברים האלה בדיוק אנחנו נדבר פה היום. אז רגע לפני שנתחיל, אני פשוט מבקש להודות לכמה אנשים שעמלו קשה כדי שזה יקרה. קודם כל לדוקטור מיכל שפירה, שהיא הזמית ופנתה אליי, בואו נרים את הכנס הזה, ואני קפצתי על העגלה בשנייה וחצי. הקמנו צוות היגוי קטן כזה, ואני כמובן רוצה לומר תודות גם למנחי הפאנלים שהסכימו להתגייס, לליון רוזנברג וללירון זייד, ותודה מראש לכל האנשים החכמים והמנוסים שיקחו חלק בפאנלים כאן היום. יש שלושה פאנלים כאלו, ישתפו אותנו מניסיונם וחוכמתם. אני הפעם יהיה מאחורי הקלעים, אז גם סקרן להקשיב. וכמובן תודה גדולה לצוות ההיגוי שעמל על הערב הזה, נדב גזונטייט, איילה רשף ונועם קרמיאל, וכן, וכל פאנל כזה ייפתח בקטע מוזיקלי של סטודנטים בוגרים מאונו מיוזיק. אז הנה, אני שמח להזמין לבמה את רוני ישראלי ואת אור ג'רבי, שילווה אותה בגיטרה.